אדם נשכח ברגע ששמו נשכח. זה האידיאל שעומד מאחורי הפרויקט הנפלא של האמן הגרמני גונטר דמנינג. מזהים את האבנים הללו? אם ביקרתם לאחרונה בברלין או באירופה בכלל, בטח נתקלתם בהן. אבנים מוזהבות בצידי הדרך על המדרכה, ועליהן שמות ופרטים. הן נקראות בגרמנית שטולפרשטיינה, שזה תרגום חופשי אבני מכשול או אבני נגף אם תרצו, ועל כל אבן כזו, שהיא קוביית בטון בסך הכל בגודל של 10 על 10 סנטים, מחבר עליה אמן גונטר דמנינג מין לוח פליז, תוצר עבודת ידו האישית, ואז הוא חורט על הלוח פליז הזה את שם הקורבן, איכן ומתי נולד, מתי גורש על ידי הנאצים, וכמובן מה עלה בגורלו. אבן הנגף הראשונה הונחה בעיר קלן שבגרמניה בשנת 1995, וזאת ללא אישור העירייה. מאוחר יותר באותה השנה גם בשכונת קרויצברג כאן בברלין. אבל מאז 1995 זוכה פרויקט ההנצחה והזיכרון של גונטר דמנינג להכרה עולמית, והופך לאחד הפרויקטים הגדולים והחשובים באירופה ואפילו בעולם בנושא הנצחת השואה. לא תאמינו, עם למעלה מ-80 אלף אבנים שהונחו ביותר מ-23 מדינות שונות באירופה. בדרך כלל, אירוע הנחת אבני הנגף קורה בנוכחות המשפחה וצאצאי הקורבנות, בטגס מרגש כמובן, שבמסגרתו נוכחים גם חלק מתושבי השכונה, כן כן. אבני הנגף מונחות על הרצפה כדי להזכיר לעוברים והשבים את הקורבנות שנרדפו ונרצחו על ידי הנאצים ועוזריהם. וגם בעצם לומר שהקהילה היהודית הייתה לאבן דרך והקטה שורשים באירופה ואפילו הותירה את חותמה שמורגש עד היום. בפרויקט הנפלא הזה מבקש למעשה גונטר דמנינג להחזיר את השמות שנלקחו מהקורבנות והוחלפו על ידי הנאצים למספרים בכתובות קעקע. להזכיר לכולם שהם היו אנשים חיים עם בית ומולדת. מרבית עבודתו של גונטר דמנינג בהכנת האבנים האלה, לא תאמינו, נעשית בהתנדבות מלאה מצידו. ומי שחפץ בהנחת אבן לזכרו של קורבן הנאצים או משפחתו, יכול פשוט לפנות לאתר של גונטר דמנינג, כאן, או לחילופין, לתמוך בפרויקט ולתרום עבור עבודת קודש זו. בתשיעי בכל נובמבר מתקיים יום זיכרון בגרמניה לזכר קורבנות ליל הבדולח. במסגרתו, אתם בטח יודעים, נשרפו למעלה מ-1472 בתי כנסת ונהרסו אלפי חנויות ובתי עסק של יהודים. במה שזכור כיריית הפתיחה לשואה הנוראית. בתשיעי בכל נובמבר הדגל בגרמניה יורד לחצי התורן וגרמנים רבים מניחים זרים ונרות לצידי אבני הנגף. אפילו מספרים את הסיפור של הקורבנות ואף במקרים רבים דואגים לנקות את האבנים.